שלי הגיע למעברה בבית ליד, וכנראה שהרגשתי לו טוב או משהו כזה, ולקחה אותי לקופת חולים, ואמרו לה, תשאירי את הילד, ואנחנו נטפל בו, כשיהיה בריא אנחנו נחזיר אותו. היא באה אחרי יום, יומיים, אמרו לה, ילד נפטר. טוב, איפה הוא? אני רוצה לראות, איפה הגופה, איפה... אמרו לה, אין לך מה לראות, הילד אין לו. עברה תקופה של כמה שנים, חיפשה אותי כל הזמן בראש שלה הילד לא מת, זו הרגשה שלי, מה אין מה לעשות. אחד מהדודים שלי היה שמש בבית ספר. קיצור, השמש של בית ספר אומר לה, תשמעי, ישנה אישה, אשכנזייה, לבנה, מביאה ילד שחרחר כזה בבית ספר. תבואי תראי. והיא באה, ראתה, הלב שלה התחיל לדפוק כנראה, אני לא יודע מה, הרגש של אמא, אין מה לעשות. היא אמרה, אני חושבת שזה הילד שלי. הילד שלי בן חורין. הוא אומר לה, מה זאת אומרת בן חורין? היא אומרת, כשהיו נולדים ילדים, היו עושים להם חור באוזן, וזה היה נקרא בן חורין. לך תראה אם יש לו חור באוזן ימין. בדק, הוא חזר בחזר, הוא אומר לה, יש לו חור באוזן בצד ימין. היא אמרה, זה הילד שלי. שמי אריאלה רייטר, ילדה מאומתת שגיליתה לפני עוד מעט כבר 18 שנה. את המשפחה שלי, את אמא שלי, לא מצאתי כי היא נפטרה. ילדה בת 17 שהגיעה מטורקיה. ילדה אותי בגלל שהיא חלתה בדיזנטריה בחודש שלי להיריון. וכשהיא התאוששה אחרי יום ביקשה לראות את התינוקת, אמרו לה שהתינוקת נפטרה. במסמכים שאני מצאתי, מסתבר שבגיל 3 או 4 ימים, עברתי לויצו ירושלים, שם שונה לי השם מיוספה, שהיא הספיקה כנראה לתת לי, ליעל, ובאיזשהו שלב עברתי מויצו ירושלים לויצו תל אביב. שם ההורים שלי המאמצים, לפי עדויות שיש בידי, קנו אותי. כשאני הייתי ילדה בגיל 6-7, אחות של אמי המאמצת, עלתה מרוסיה, שמעתי את הדודה אומרת לי, אמא שלי ביידיש, מה את משקיעה בשחורה הזאת? היא לא שלנו. אמא שלי המאמצת נכנסה לי לניתוח מאוד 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 קשה בהדסה בתל אביב. וכשישבתי עם אבא בחוץ, הוא אמר לי, את יודעת, המעמד הזה משליך אותי אחורה בשנת 49, אמא עברה ניתוח מאוד מאוד קשה, את לא יודעת את זה. הוציאו לה את הרחם, והיא כמעט מתה. וזה היה הרגע שקיבלתי שפנקה, ידעתי, זהו. נכנסתי לחדר של אמא שלי, דפקתי לה את היד. אמרתי לה, אמא, אני מבקשת, תספרי לי מי אני, איפה לקחת אותי, למי אני שייכת. אני אמא בעצמי היום, אמא בבקשה. היא התחילה לבכות. אין לך אמא אחרת, אני אמא שלך, אני ילדתי אותך. את לא תדברי ככה. אמרתי, מה אני עושה? בשנת 76, אמא שלי נפטרה. סרקתי את הבית עם הסליק. אין כיס, מעיל, אין ארון, אין במקרר בפריזר. בסוף הוצאתי איזו מגירה בארון בסלון, היה לי מזנון כזה, ובתחתית הייתה מודבקת מעטפה חומה, היה כתוב עליה לכבוד. זלמן דוגודין, זה אבא שלי, אוקיי? בצד השני שלה כתוב ויצו ירושלים. תעודת אימוץ. ואני נכנסתי להיסטריה, והדבר הראשון שעשיתי, תצאתי לי חמי, אבא של בעלי. התחילתי לבכות, אמא שלי את הזונה. צרקה אותי. אני באמת מאומצת. אמרי, תעזור לי. אומרת, תלגי. תביאי לי את הכל, אנחנו ניקח בלש פרטי, אנחנו נמצא את אמא שלך, אל תדאגי. נולדת בשנת 36, בבית חולים בירושלים. איטלקי בירושלים. נולדת להורים ממוצא תימני? כן. ואחרי שנעשתה לך ברית מילה, הגיעו הזוג ההורים המאמצים, מדברים על זוג אשכנזים מראשי היישוב, וסגרו עסקה בעצם. אני אומצתי לא כחוק כמובן ולא כדין, כי אין שום תעודת אימוץ שמאשרת שאכן אומצתי באיזושהי צורה. אני נמכרתי בדיוק
כמעשה יוסף, תקרא לזה ככה. והם לקחו אותי משום שאני הייתי בן למשפחה, כפי הנראה, גם כמיוחסת בעדה התימנית. לאמא מה הם אמרו? כנראה שמסרו להם שנפטרתי, או אני לא יודע מה, ואז ברוב ייאוש הם קמו והלכו. זהו, עזבו את הבית חולים, נגמר, אין מה לחפש יותר. הם קיבלו הוראה להתרחק מהיישוב התימני דאז, יחד איתי כמובן, ולהיטמע ולהיעלם באזור שלא מאוכלס על ידי תימנים. כי אני לא מאומץ רסמי, אין תעודת אימוץ עבורי. אז מה נשאר? שאני חטוף. אבל לא רק שנחטאתי, אני גם נמכרתי. תבין פה, נעשה סחר באדם. כי אותה משפחה שאימצה אותי היה להם משק, וכל הכסף שנפדה בעבור המשק נמסר בעבורי. הם היו זוג זקנים שהגיעו כנראה מהשואה. אני לא יודע איך הגעתי אליהם. אני זוכר מהם שאהבתי אותם. היו אנשים טובים, אהבו אותי, פינקו אותי. וכשהתחילו להסביר לי שיש אימא שמחפשת אותי, לא הבנתי את העניין הזה בכלל. זאת אומרת, כשהייתי רואה את אימא שלי, הייתי בורח לאימא השנייה. הביאו איזה מישהו כנראה בורר, או אני לא יודע מה, אמרו לה, תשמעי, הילד הזה זה שאלה, בואו נעשה בדיקות. עשו בדיקות, ואימא שלי הביולוגית, זאת שבאה ומצאה אותי. ברור שזאת בכתה וזאת בכתה, ואני באמצע, ילד. הגיעו לי מסקנה שהבורר הזה כנראה, שאני שייך לעליית הנוער, עד גיל 18, בגיל 18 אני אחליט איפה שאני רוצה. אז הפתרון היה לשים אותך בפנימייה. כן, זה היה כמו משפט שלמה. עוד כשהייתי בקיבוץ, שכנעו אותי המחנכת, בוא, לך לאמא הביולוגית, הסכמתי. וזו פעם ראשונה שהלכתי לראות אותה, זאת אומרת לבוא אליה הביתה. היא יצאה החוצה, איך שהראית אותי, התעלפה. שפכנו מים על האמא שלי, ואני זוכר שהיא התעוררה, וחיבקה אותי, ולא רצתה לעזוב אותי בשום אופן. אותו רגע, משהו בלב, משהו אצלי, השתנה, משהו נכנס לי בלב אליה. גיל 5 התוודעתי למציאות שאני לא הבן של הוריי המאמצים עקב ההור הכהה שלי. שמועות שאנשים דיברו, ואני לא כל כך הבנתי על מה מדברים כמובן. רק מאוחר יותר התחלתי להבין ולקלוט במה מדובר. ההורים המאמצים לא הסכימו, שום דבר, הם גם לא הסכימו. לא. גם כשביקשת. לא נתנו לי שום פרט. ולאט לאט אתה בעצם מבין שקרה משהו אפל, כן. שההורים לא מוכנים לא להודות בו, לא. ולא לספר לך. נכון. כשהמחיר הוא בעצם שאתה מתנתק מהם לגמרי, ואפילו אם זה המחיר, הם עדיין לא הסכימו לתת לך לא תשובות. הסכימו לתת לי שום מידע. מאוחר יותר, בגיל 16 נסעתי לירושלים לחפש עקבות של המשפחה. וכשהגעתי אז לא ידעתי בדיוק לאן לפנות ומה, אמרו לי רק תפנה לשכונת נחלאות. הגעתי ושם פגשתי זקנים, ואמרתי אולי מפיהם אני אוכל להציל או לקבל איזשהו מידע על בני המשפחה שלי. ודיברתי עם הזקנים, והם דיברו כמובן בהגה שלא כל כך הבנתי, הגה תימנית, מה לי ולהגה הזאת, לא ידעתי. ואז הם שאלו אותי על המוצא, על שמי, וידעתי רק את השם שלי, לא מעבר לזה. הם התחילו לדבר ביניהם ולחשוב מי אני, מה אני, הבן למי אני שייך, וכך הלאה. פתאום קפצה איזו זקנה, תפסה אותי וחיבקה אותי ואימצה אותי אל ליבה, והיא אומרת, אוי, זה הבן של חנה. שחנה זה שהיה שם אמי. עכשיו, חמי הסתכל על התעודת אימות, ואז הוא אומר לי, תקשיבי, היא לא חתומה על זה. פניתי לבית תל אביב, שלחו אותי לשירות למען הילד. הגעתי לעובדת הסוציאלית הזאת, והיא פותחת לי את התיקימות, ועוד היא אומרת לי, אל תצלמי, אני לא מרשה לא לצלם ולא... אז אמרה, יקירתי, אני לא צריכה, יש לי את הכל. זאת אומרת, תשמעי, אמא שלך כנראה לא עניינת אותה במיוחד, היא לא השאירה לך מכתב, כנהוג אצל ילדים מאומצים. אמרתי ככה, אם לי קוראים יוספה, יש מצב שלאבא קוראים יוסף. הוצאתי את כל הפלקונים בכל ירושלים. אחד היה זקן מדי, אחד צעיר מדי, אחד מבוגר מדי, ושניים לא ענו לי. אני כותבת פקס לארגון עולי טורקיה. זה היה כתוב שהוא מטורקיה, הוא הסמיר. ושואלת אותם, אם יש להם מידע על נערה
אישה, אני לא יודעת, בשם חנה פלקון. יום ראשון בבוקר, הטלפון הראשון ב8 בבוקר, ואני לא מתעוררת לפני 10, אבל הפעם מתעוררתי משום מה. הם על הקו נמצאים מארגון הולדות, ואומרים לי, שלום, יש לנו מודעה על חנה פלקון. היא באמת עלתה מזמיר. מה קרה לה מאז, אין לנו מושג, אבל מה, יש לנו בירושלים איש מאוד נחמד, בשם מרדכי פלקון, ואולי יהיה לו תשובה בשבילך, וגם השם, אני אומרת, וואלה, אני מתקשרת. שמעתי שאתה יודע, מכיר ויודע ומעורה בעלייה מטורקיה, אני מחפשת אישה בשם חנה פלקון. אומר לי, מי את? אמרתי לו, אני הבת שלה. הייתה דממה. התחילו, והוא השתנק, ואני אומרת לו, אתה איתי? הוא אומר לי, כן, אני אומרת לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני אח שלה. אמרתי לו, מה? אם כן, את הגעת לאח שלה, אני אח שלך נפל, אני אומרת לו, זה פשוט מטורף. אמרתי לו, איפה אני יכולה למצוא אותה? איפה היא? מה איתה? איך היא? מה? הוא אומר לי, מצטער, נפטרה לפני 2 שנתיים. ואז תורי היה להיות בשוק. אתה יודע, יש אנשים שיכולים להסתכל על הסיפור שלך ולהגיד, אני לא מבין מה הוא מתלונן. קחו אותו לקיבוץ, קיבל ירושה, הכל בסדר, עזרנו להם. כל זה לא שווה כלום אם לא גדלתי אצל אמא שלי הביולוגית. הייתי צריך לגדול עם המשפחה שלי, אצל אמא שלי הביולוגית, עם האחים שלי. אני עד היום לא הולך לבית כנסת של תימנים, כי אני לא מבין. מה זה שבת? מה זה חגים? נשבע לך. אמרתי, אני חייב ללמוד. הלכתי, למדתי בישיבה 0.5 שנה. אומנם אני צם ביום כיפור, אני מנסה לעשות קידוש כל ליל שבת, אבל גדלתי בצורה אחרת. אתה פשוט, יש לך מקרה מאוד מאוד נדיר, כי הצלחת ליצור קשר גם עם המשפחה הביולוגית, וגם לשמור את הקשר עם המאמצים. לא עזבתי אותם לרגע. כל הזמן כאילו עושה שבת פה, עושה שבת שם. אהבתי אותם, הם גידלו אותי. היית רוצה שבעזרת השם היינו מוצאים את המשפחה? בהחלט, בהחלט. אז נאמר ככה. ולא לראות אותם לדקה לפני המוות, לפני שהמות. תן לי לראות אותם פעם אחת ולהגיד תודה. אני רוצה לדעת בכלל אם יש לי אחים ואחיות. כי אין סיבה שלא יהיו לי. אין דבר כזה אצל התימנים ילד אחד. אין. המטרה שלי היא א', לגלות את קברי הוריי, וזאת על מנת שאוכל לבוא ולומר קדיש כמו כל יהודי הגון אחר. עדיין לא מצאת אותם. לא מצאתי. אני מנוע מלמצוא. פניתי לכל מיני מוסדות, לכל מיני משרדים, אין שום מידע. עולים חדשים שבאו לציון, אהבה, והתעללו בהם. מדוע? כי פה כתוב לנו במקורות, מהרסייך ומחריבייך ממך קמו, והנה ההוכחה, בבקשה. זאת מדינה ששירתתי אותה, לא שירתתי מדינה אחרת. זאת מדינה שהקרבתי עבורה, לא אכפת לי היה למות עבורה. ואני לא היחידי, יש רבים כמוני. אני אולי היחידי שנושא 2 תעודות. גם תעודת זהות וגם תעודת לידה, שאין שום קשר בין אחת לשנייה. אז איפה הצדק, איפה היושר, איפה האמת? אני חי במיליון עצים, אני ביער, עץ בודד אחד. בכל השנים האלה שחיפשת אותה, בטח דמיינת איך יהיה המפגש שלכם, ומה היית אומרת לה, מה היית אומרת? קודם כל הייתי שואלת אותה, אמא, מה קרה? בואי תספרי לי מה קרה. זה נורא קשה, זה נורא, אבל לפי האחיות שלה, זה הייתה טרגדיה, פשוט טרגדיה. עשו לה עוול, פשוט הילדה לא דיברה מילה בעברית, החתימה שלה היא לא חתימה. כתוב חנה פלקון מודפס. כל הדברים האלה הראו על איך עבדו עליה. כאילו, פשוט עבדו עליה. היא נתנה לי שם. יותר מזה. אחרי זה פגשתי עוד אנשים שסיפרו לי שהיא כן חיפשה אותי. היא לא האמינה. היא הלכה ברחובות ירושלים, פשוט חיפשה ילדה שדומה לה. הייתה לי אמא מדהימה, אבל לא הספקתי להכיר אותה. פגשתי גם את כל האחיות שלה. יש לי אח ו2 אחיות. אני יודעת מי אני. סגרתי איזשהו מעגל. מה שאת עשית, שאת קמת וחיפשת וחשפת את עצמך, זה מאוד נדיר. אנחנו יודעים שהרבה מאומצים לא עושים את זה. לא יוצאים לחפש, לא נחשפים. כי צריך בשביל זה אומץ.
אבל אני חושבת גם שאם לא עושים את זה, חיים כל החיים בהרגשה של פספוס. ואני גם לא חושבת שזה צריך לפגום באהבה להורים המאמצים. גם אם הם קנו בכסף, כמו שקנו אותי, בתכלס הם רצו לתת לי את החיים הכי טובים כנראה, והם הצליחו. ואת יודעת, אני עומדת כל יום שישי וחגים, ואני מבשלת, ואני חושבת רק על יום שלי. מאמצת, כאילו, מה הייתה עכשיו מאמצת לי לעשות? ואני מנסה לשחזר את הטעמים שלה, ואיך גדלתי. כי בכל זאת זו אימא, את יודעת, גם אם היא לא ילדה אותי פיזית, היא אימא שלי.